אז ראינו בשבוע שעבר ש בעם ישראל החשיבות היא דווקא באחדות. מחצית השקל. זה משלים את זה. אני בלעדיך לא יכול. אי אפשר לעשות מניין, כמו שאמרנו, בלי 10 יהודים, גם יהיו 9 הכי צדיקים בעולם, זה לא יעזור. אנחנו צריכים לדעת תמיד השלמות שלנו היא באה על ידי האחדות שלנו. ואיכן שם ישראל נגד האב, ואיכן ולא בלחנו, כי איש אחד בלב אחד, זה התנאי לקבלת תורה. ובשביל כך ברא הקדוש ברוך הוא באמת המציאות הזאת. כדי שנהיה זקוקים האחד לשני, אמרתי עולם חסד ייבנה. שזה למעשה משלים את העולם. השלמות של העולם לא באה על ידי חס ושלום מצב שהאדם הוא הופך להיות כזה שהוא אגואיסט. שמה שהוא רואה זה רק את עצמו. תראו בכל התורה כולה שכל המעלה של האדם זה על ידי העניין שהוא משלים את עצמו במידות, שזה צדקה, זה חסד, שזה נתינה ועזרה לזולת, אם זה בממונו, אם זה בגופו, אם זה בעצה, אם זה בתושייה, לא משנה. כל דבר שהאדם עושה, זה משלים אותו, לא את החבר שלך. אתה נהיה שלם על ידי זה. אתה נהיה שלם. לחבר שלך קיבל את הכסף ממך או את העזרה. אבל אתה קיבלת למעשה את השלמות שלך, שאתה בזה הולך ולאט לאט נעשה דומה למי שאמר והיה העולם. וזו שלמות האדם. שלמות האדם זה רק שהוא דומה לבוראו. אם לא, הוא דומה לבהמה. אדם הוא בהמה תושיע השם. מה זה אדם הוא בהמה תושיע השם? אומר המדרש, אלכסנדר מוקדון רצה לראות העיר אחת שאמרו לו ששם עושים משפט צדק פעילי פלאות. הוא נכנס לעיר הזאת והוא אמר לשופט, נכנס לבית המשפט ואמר לשופט, תגיד לי, אתה שמעתי שאתה רוצה משפט צדק? אמר לו, כן, טוב. אז אני אשב פה ואני אראה מה קורה. פתאום נכנסו שניים ומריבים ביניהם. אומר להם השופט, מה קרה? אז הם אומרים לו, תשמע, אני ראובן, הוא שמעון. שמעון מכר לי שדה. מכר לי שדה, קניתי את השדה, התחלתי לחרוש אותה, והנה המחרשה שלי נתקנה בעצם בלתי מזוהה. משכתי את זה ואני רואה אוצר, שם תיבה מלאה זהובים. נו, שואל אותו השופט, אומר אני קניתי שדה, לא קניתי את התיבה הזאת, התיבה הזאת שייכת לבעל השדה, אני רוצה להחזיר לו את זה. הוא אומר לי זה שלך ואני אומר לו זה שלך. איזה ריב הפוך, אה? אני שם, אנחנו מכירים רק הפוך. כל אחד אומר שלי. פה כל אחד אומר, מה פתאום? אני קניתי שדה, לא קניתי תיבה. הוא אומר, לא מכרתי לך את השדה, מה שיש בתוך השדה שלך. אתה למועדון מסתכל. בוא נזהיר של מדרובים פה. לא ראיתי דבר כזה, משוגעים לגמרי. השופט מסתכל על זה, מסתכל על זה. סטנדום כולו, כולו דרוך וסוקרן לראות מה הוא יפסור. אומר לשמעון לרובן, תגיד לי, מה יש לך בבית? ילדים, ילדות, מה? מי הגדול בבית? אומר לו, יש לי בן, בן 18. ואתה? אומר לו, יש לי בת, בת 17. טוב, תחתנו אותם ותנו להם את האוצר. עשו כלי, מזל טוב, מזל טוב, יאללה, אחלה פשרה. אלכסנדר מוקדון מסתכל עליו השופט, וראה שהוא לא מוצא, הוא הפרצוף שלו מקורקם. הוא לא נו, אדוני המלך. נראה הפסק שלי. אמר לו, אתה משוגע הכי גדול שראיתי בחיים שלך, שבחיים שלי. תגיד לי, פה זה בית משפט או מזרד שידוחים? מה זה פתחת פה? מה אתה השתגעת? זה בעין שואל אותך שאלה, מה, מה? אמר לו, ומה אתה היית עושה במקומי? אמר לו, אני? אני הייתי הורג את שניהם ולוקח את האוצר בשבילי. גם רצחת וגם ירשת. הוא לא אומר, הייתי לוקח לעצמי. הורג את שתיהם ולוקח את האוצר לעצמי. אם אתה לוקח את האוצר, למה אתה הורג? נגיד שרצית לקחת את האוצר. מסתכל עליו השופט ואומר לו, אדוני השופט מלך, אם אני אשאל אותך שאלה, אתה לא תכעס עליי? אמר לו, לא. אבל זה משהו שאולי ירגיז. אמר לו, אני מבטיח לך שאני אעשה לך. אמר לו, תגיד לי, אצלכם, איפה שהכבודו גר, איפה שגר אדוני המלך, אלכסנדר מוקדון הגדול, יש אצלכם שמש?
אמר, אם בהתחלה הייתי בטוח שאתה משוגע, עכשיו אני יודע שאתה משוגע כפול. מה זה שמש? אין שמש? איפה שאין שמש? יש? אוקיי. חיילה עוד שאלה, לכם יורד גשם? תגיד, מה אתה ממש לא נורמלי, אה? מה אתה יורד גשם? אמר לו, אם כן, עכשיו אני מבין מה כתוב בפסוק. אדם ובהמה תושיע השם. אמר, לא הבנתי, עכשיו אני מבין. יש מקומות שיש להם שמש וגשם, כי מגיע עליהם, כי מתנהגים כמעשה בני אדם. הם מתנהגים כבני אדם, אז מגיע עליהם. אבל אצלכם זה אדם ובהמה תושיע השם. יורד אצלכם גשם או שמש זורחת, זה לא בגללכם, זה אדם ובהמה תושיע השם. בגלל הבהמה השם מושיע את האדם. מה השם הבהמה שאתם חוטאים? אז תדע לך שאצלכם יש שמש זה בזכות הבהמות, וגשם בזכות הבהמות. שמעתם? אדם יכול לרדת לדרגה יותר נמוכה מבעלי החיים. שבעלי החיים מעליו, שאם הוא יקבל משהו זה בזכות בעלי החיים. שמע, צריך גשם לבעלי החיים, אז על הדרך ניתן גם לאהבל הזה. יאללה, קח. אבל לך לא מגיע. למה אתה לא עושה מעשה אדם, אתה עושה מעשה בהמה. השלמות של האדם מגיעה על ידי זה שהוא נעשה דומה לבורא יתברך. הדמיון לבורא יתברך זו הנתינה. הדמיון לבורא יתברך זה הראייה בחסרונו של השני, לא חסרונו של השני כדי לראות כמה הוא קטן ונמוך. מה אני יכול להשלים אותו, מה אני יכול לעזור לו? יש כאלה מסתכלים על חסרון של השני ואומרים, אללה דפוק זה. יש כאלה אומרים, מסכן, אני אעזור לו כדי שהוא לא יהיה מסכן. אתם יודעים, אחד הפירושים שאומרים שצריך לעשות גמילות חסדים. למה קוראים לזה גמילות חסדים? תראה, יש אנשים כל הזמן, אדם עני, אוסף לו כסף, מביא לו, אוסף לו כסף, מביא לו, אוסף לו. תגיד לי כמה תאסוף לו, כל החיים תאסוף לו כסף. כמה זה, כל הזמן, זה לא טוב. מה צריך לעשות? איך קוראים לתינוק שהפסיק לנוק? הוא נגמל, נכון? נגמל. עולה עבדין נרקומן, גם נגמל. נכון? אדם שיצא ממשהו, קוראים לו נגמל. נגמל מסיגריות, נגמל מסמים, נגמל משתייה, מאלכוהול, נגמל מכל מיני אימורים, זה הכל גמילה. כל קטע, ילד נגמל מהטיטול, זה גמילה, זה... עבר, הלאה. אומר, גומל חסדים טובים, אדם שגומל חסד, מה זה לגמול? תגמול אותו מהחסד, תוציא אותו שלא יצטרך חסד מאחרים. הוא דואג לו שיהיה לו עבודה, שיהיה לו פרנסה מכובדת. ואז הוא נגמל מהחסד, הוא לא צריך בכלל שאנשים לעשות שנורר. הוצאת אותו מהמצב הזה. אל תשאיר אותו כל החיים שיעשה ככה, שיתבזה. תגמול אותו מהחסד. תן לו אפשרות להתפרנס בכבוד. זה נקרא גמילות חסד אמיתית. זאת אומרת, אני מסתכל במקום שאני יכול להרים את השני ולהשלים את החסר שלו. זו מעלה. אני רואה את השני יש לו בעיה בתפיסת עולם, אני יושב ומייעץ לו. אני רואה את השני יש לו בעיה בדימוי עצמי, אני יושב ומרומם את רוחו. לא משנה. כל דבר שאדם עושה מעצמו ותורם מעצמו כדי לעשות למען השני, זה חסד. זה נקרא חסד. זה נקרא השלמת הבריאה, השלמת הבריאה במה שאתה משלים את עצמך להיות דומה למי שאמר והיה העולם. האדם צריך להיות דומה לבוראו. כי בן אמור להיות דומה לאבא שלו. ואנחנו נקראים בנים למקום, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, מאן דנפח מדילי נפח. אז אנחנו חלק אלוה ממעל, אז אתה חלק ממנו. זה בושה שהאדם שהוא חלק אלו כממעל יתנהג בצורה שמביישת את האבא שלו. בן כסיל, איך כתוב שם? בן חכם ישם מחאב, או בן כסיל תוגת אמו. זה תוגה. אתם יודעים למה? כי בדרך כלל, ילד חכם מה אומרים? שי וי, בן חכם ישם מחאב. האבא שמח. כולם אומרים שזה יצא כמו אבא שלו. אבל אם האבא הוא חכם, או אם האבא חכם, אז מה הילד הזה יצא אהבל? תוגת אמו, כנראה אמא שלו הבלה. למה הוא ככה? אמא שלו מדרובה. הוא יצא דפוק. אז את הרע זורקים עליה. אז זה תוגת אמו. שזה כתוב שאמא של שלמה המלך הייתה מרביצה לו מכות, פרקת לו את העצמות. אתם יודעים את זה. נאום, איך כתוב שם? אשר יסרתו אמו על העמוד. הייתה מרביצה לו מכות, הייתה אומרת לו, מה ברי ומה בר בטני.
הוא לא היה, הוא נרדם בבוקר לא כמה זמן לתפילה, הייתה פרקת לו את העצמות. מה יגידו מחר? אבא שלך, יודעים, דוד המלך, זה האמא שלו כנראה פושטבה, אני אשבור לך את העצמות שלך. וכך האמא שלו העמידה אותו ישר. שלמה המלך מקבל מקום. אז תדעו לכם רבותיי, יסוד גדול. אם אדם מתנהג לא בסדר, זה חילול השם. זה יצא מהבורא דברך. שם אין אמא, ארמינה, נשאבה, זה אחד, זהו. מה יגידו? חס ושלום, מה בשורש יש דבר כזה? חס ושלום. אתה צריך להשלים את הבריאה, השלמת הבריאה, הקדוש ברוך הוא אמר כביכול האדם, נעשה האדם בצלמנו כדמותנו, מה זה נעשה? אני ואתה נעשה יחד. אני יצרתי אותך בהמי, ואתה תתעלה על עצמך ותהפוך לנצח את הגוף ולהיות רק עם מעלת הנשמה שלך שהיא למעלה למעלה. וזו העבודה של האדם. העבודה של האדם היא להשלים את הבריאה. אשר ברא אלוקים לעשות. נכון? איך כתוב שם? יום השישי ויחולו השמיים והארץ. מה זה ויחולו? חז"ל אומרים, אל תקריא ויחולו אלא ויחלו. מה זה ויחלו? מי קילה? שניים. מה זה שניים? חס ושלום שניים? לא! ויחלו, הוא ואתה ביחד. ברור עולם עשה בריאה לא מושלמת. הוא נתן לך להשלים את הבריאה. אתה והוא, אני והוא שיענה. אתם יודעים מה זה להיות שותף של הקדוש ברוך הוא? מה כתוב בחז"ל? משנה ברורה מביא את זה להלכה. מה משנה ברורה? הכל מי שאומר ויחולו ביום שישי. היי, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אחד אומר לך, אתה רואה את הבניין הזה, ישראלי? איך זה נקרא? מגדלי ישראל. עזריאלי, לא ישראלי, ישראל בר מינן. עזריאלי? אתה רואה, אני שותף בבניין הזה. שאר אתה מסתכל עליו ככה. לא. וואי, כמה כסף, אחי. שאר אתה מסתכל עליו כבר בעין אחרת. אתה אומר לו שלום אחרת, אולי זרוק לך איזה חבילה, אני יודע. דן סחרן בצידן. הוא לא שותף במגדלי עזריאלי, הוא אומר לך שהוא שותף, אני יודע, בקונצרן קור. וואו. הוא שותף, אני יודע, עכשיו, עם איך קוראים לו זה, אלון מאסק. וואו. אח שלי, הוא שותף בכל ארצות הברית. כל המדינה. אתה שותף לקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר, בכל מעשה בראשית. אתה רואה את כל הגלובוס? כל הבריאה, הימים והנערות והאגמים והבתים ומה שאתה רוצה ובגלקסיות, הכל אתה שותף. מה? ויחלו, אני והוא. ברור עולם ברא את העולם לא מושלם. נתן לאדם חלק להשלים את העולם. אתה המשלים. יש מדרש. המדרש אומר שטורנוסרופוס הרשע, טורנוסרופוס הרשע היה חכם, הוא היה חכם גדול, האבל הזה. לא יודע איך זה אבל חכם, אבל כן, היה חכם גדול, הגוי הזה. הוא היה שואל שאלות לעניין. הוא היה שואל שאלות לעניין. אז הוא בא לרבי עקיבא ואומר לו, תגיד לי, מעשה מי גדולים יותר? מעשיו של הקדוש ברוך הוא או מעשיו של בשר ודם? אמר לו רבי עקיבא, מעשיו של בשר ודם גדולים של הקדוש ברוך הוא. זה תשובה של רבי עקיבא, זה לא נשמע טוב. האדם עושה יותר מהברואה, איך זה יכול להיות? אמר לו, מה? אמר לו, כן. אמר לו, מאיפה אתה אומר את זה? רבי עקיבא כבר הבין לאן הוא חותר. הוא כבר יודע את מראש, חכם העיניו בראשו, רבי עקיבא הזה, אי אפשר לתפוס בשכל, וזה רבי עקיבא. אמרה מספרת על רבי, מי זה היה? רבי מאיר בעל הנס. רבי ירובין, רבי מאיר בעל הנס, הלך ללמוד תורה, פעם אחת כתוב בשם רבי עקיבא, פעם אחת כתוב שיעץ לפני רבי ישמעאל. פעם אחת היה כתוב לפני רבי עקיבא, פעם אחת כתוב לפני רבי ישמעאל, פעם אחת לפני רבי ישמעאל, פעם לפני רבי עקיבא, בדיוק. אז הגמרא שואלת, תגיד לי, הוא למד אצל רבי עקיבא אצל רבי ישמעאל? אמרת אמרה בהתחלה, למד אצל רבי עקיבא. ברוב שרבי עקיבא היה עמוק ואי אפשר היה להבין אותו, ברח ממנו. הלך לרבי ישמעאל, אחרי שהיה אריה, חזר לרבי עקיבא. אי אפשר להבין את רבי עקיבא. רבי עקיבא זה משהו פחד. המוח שלו זה לא נתפס בשכל אנוש. לא נתפס בשכל אנוש. על כל קוץ וקוש דורש עליו תילי תילים של הלכות. יכל להביא לך 150 טעמים איך לצייר את השרץ. שומע מה זה? להגיד לך שרץ כתוב בתורה טמא? אני אביא לך 100 ראיות, 150 ראיות שהוא טהור. וכל ראיה פצצה. אבל זה לא מה שדרה אומר. רבי עקיבא אי אפשר לתפוס בשכל אנוש בזה רבי עקיבא. אז רבי עקיבא אומר לטורנוסרופוס,
הבנתי, הבנתי. בלב שלו אומר, הבנתי, אבל הבנתי, עושה שאני משוגע, אני מבין מה אתה שואל. אמר לו, מעשיו של בשר ואדם יותר גדולים. אמר לו, תסביר את עצמך. אמר לו, אני אסביר לך. תגיד לי, חיטה אתה קוצר מן השדה, חיטה אתה אוכל? מה, אתה חמור? אוכל חיטים? מה אתה עושה? לוקח אותה ובורר אותה, ואחר כך עושה דישה ומוציא את המוץ, ואחר כך עושה זורל הרוח שהמוץ יעוף, אחרי זה אתה טוחן אותה, אתה עושה קמח, אחרי זה אתה לש אותה, עושה איסה, אחרי זה אתה אופה אותה, עושה לחם. תראה כמה עבודה שיצא לחם. מי הוציא משהו יותר יפה? הקדוש ברוך הוא חיטה או שאתה שוצא את הלחם? הוא לא לחם. תגיד לי, מה אתה לובש? לא לובש, בגדים. ממה זה עשוי ולא מצמר? תגיד לי, צמר אתה גוזר מהבהמה, צמר אתה שם עליך? לא, אתה לוקח והורג אותו ועושה סוודר. מעצב של מי יותר גדולים? שכשכו שבשר ודם? לא, בשר ודם. אז הוא שאל אותו, רבי עקיבא כבר הבין את השאלה האחרונה שלו. הוא אומר, תגיד לי, כשכו ברא את האדם, למה אתם הולכים ועושים לו, ומורידים לו את העולה, עושים ברית מילה? אמר, זה מה שאמרתי לך מההתחלה. בור עולם ברא עולה, לא מתוקן. אמר לאדם, שמע, אני מוציא לך את הבן שלך עם העולה. אתה תשלים את הבריאה. תלק! יהודי, איך אומר הזוהר הקדוש? כשבן תינוק נולד, כתוב לו על אותו העבר, על עבר המילה, שד, שין דלד, שאני הולך ומגלה את העטרה, מוריד את העורלה, מגלה את העטרה, מתגלה האות יוד, נהיה שם שדי מלא. וזה עוד ברית בבשרכם. ביהודי יש מזוזה שנקראת שין דלד יוד. מה כתוב? פה כתוב עליך. אתה הבנת? אז תשמור על עצמך קדוש, עכשיו ימי השובבים. כמה אדם צריך לחשוב על הקדושה שלו, על הטהרה שלו, אתה יהודי. איפה העיניים שלך מסתובבות, איפה המחשבה שלך מסתובבת, איפה האוזניים שלך מסתובבות, ואיפה כל כולך מסתובב, על מה אתה חושב? מה שאדם מערער ביום, אדם מרואה ביום, מערער, ואחר כך בר מינן בלילה, בא לידי תאומת קרי, ואחר כך בר מינן, צרות צרורות. אז אדם צריך לשמור עצמו, תהיה קדוש. זה השלמות של היהודי. לימוד של יהודי מתבטא דווקא בזה, דווקא בעבר הזה. וכתב הרמב״ם, למה באמת עושים ברית מילה? הוא אומר, מרוב שהעניין של התאווה הזאת הוא כל כך גדול, כדי להמעיט ולהחליש את כוח התאווה, היהודים עושים ברית מילה. אבל הגוי, זה זרמצה, עושים זרמתה. הם, יש להם עורלה, צריך לה... נראה להם יש להם ארבע עורלות. אלו אחד. שמרוב שהם כל כך שטופי זימה. מה אומרת, 10 קבין של זימה ירדו לעולם, 9 נטלו הערבים, מעילים, ואחד כל העולם כולו. זה ככה. אבל ככה צריך לדעת. הלו, השלמות של הבריאה לא נבראה. כשאנחנו הוא ברא את העולם ואמר לך, אדוני עכשיו תורך. תמשיך. אני התחלתי, אתה תסיים. ואין המלאכה נקראת אלא על שם, לא אומר, אתה המשלים. משלים יעלה בכבוד. תשלים את הבריאה. וזה הגדולה והמעלה של הצדיקים שהם מעמידים את העולם על תילו. מה זה צדיקים? כל אחד מתאר לעצמו צדיק עכשיו, מתאר איזה זקן 40 מטר אורך, פאות 400 מטר, ואיזה כובע ענק. הלו, צדיק זה לא מלבושים ולא חיצוניות. צדיק זה זה שמצדיק את קונו, כך אומר הבעל שם טוב. תמיד הוא מצדיק את הקדוש ברוך הוא. הוא תמיד, הוא אף פעם לא דן את הקדוש ברוך הוא חס ושלום לקו חובה. הרשע מרשיע את קונו. תמיד אומר חס ושלום, מה זה, למה זה? צדיק מצדיק את קונו. ומצדיק את הבריאה שברא אותו הבורא שלו. השם ברא אותך? זה מצדיק אותך? זה מצדיק את הבריאה שלך או לא? יש אנשים שאתה רואה אותם ואתה אומר, חבל שנברא. חבל שנברא. הגמרא בעירובין אומרת שהיה מחלוקת גדולה של שנים בין בית הלל לבית שמאי, אם נוח לו האדם שלא נברא או נוח לו שנברא, נמנו וגמרו, נוח לו שלא נברא ומשנברא יפשפש במעשיו. תוספות על המקום כותבים, תאימה. איך אתה אומר דבר כזה שנוח לו אדם שלא נברא? איך כתוב שמה? שצדיק יסוד העולם, כי מדומני זה הפסוק שהוא מביא. אומר התוספות, מה שהגמרא דיברה זה לא בצדיק. זה מדובר על אנשים רגילים, אבל צדיק טוב לו וטוב לדורו. ודאי שנוח לו שנברא. למה? הוא משלים הבריאה. זה הכל בסדר. כל הבעיה מתחילה כשהאדם מפקשש את מה, את השליחות שלו, שלמענה הוא נשלח. אף אחד לא נשלח לעולם הזה כדי לאכול ולשתות, את זה בעלי החיים כבר, אתם יודעים, עושים הרבה יותר טוב מאיתנו. המעלה של האדם, יש ספר שבט מוסר, הוא כותב, אומר, יש אנשים בעולם הזה, חושבים שהמטרה היא לאכול. יש כאלה אומרים, לא, צריך לעשות ספורט, שיהיה גוף משולש, חזה התנופה, שוק הימין, ריבועים של ורד הגליל בבטן, כנפיים, נוצות, ומתחילים לעוף. הלאה. יש אחרים אומרים, לא, צריך להיות...
אלוף העולם בריצה. השלישי אומר לו, צריך היאבקות, תהיה חזק. השלישי אומר לו, בוא נראות לך מזנק, זינוקים ארוכים, מקצה לקצה. קפיצה לרוחב, קפיצה לרוחב, קפיצה לגובה. כשהייתי ילד, היה בטלוויזיה תוכנית, מהר יותר, גבוה יותר, חזק יותר. זה היה, היה המוטו של העם. לא חפנה 40 שנה יותר. זה היה המוטו, מהר יותר, גבוה יותר, חזק יותר. אבל... אז כל אחד יש לו קשקוש. אומר הבעל שבט מוסר, רבי הוא רבי, רבותיי, זה היה ענק שבענקים. הוא היה באזמיר, פילי פלאות, רבי אליהו הכהן מאזמיר. היה קודש קודשים, היה מקובל גדול, והיה מחזיר בתשובה אלפים ורבבות. היו אלפים בהם לשמוע אותו. הוא כותב בספר שלו שבט מוסר, הוא אומר, תגידי, אם תגיד שהאדם נברא בשביל לאכול, בוא נראה אותך, תעשה תחרות עם פיל. ראיתם פעם בגן חיות את התפריט של הפיל היומי? מה שאתה לא אוכל בחודש, הוא אוכל ביום. 40 כיכרות לחם, שמסורי את הדברים שהוא אוכל שם ביום, אתה לא מאמין בכלל. זה גוף של 5 טון. אתם יודעים כמה הוא אוכל? הוא לא מפסיק, לא פסיק פרום מגירסה, לא יום ולא לילה. מה אתה יכול לאכול? כמה תאכל? אתה יכול לאכול כמו הלוויתן? אז אתה לא יכול לעשות תחרות עם בעלי חיים ואכילה. תראו את הפרה כמה אוכלת, בלי הפסקה, כל הזמן הם אוכלים. טוב, בוא נלך על משהו אחר. ריצה? אתה יכול, אך שלי, אל תתחיל לעשות תחרות ישר עם צ'יטה. תתחיל עם חתול, בקטנות, תתחיל עם שפן, תתחיל עם כלב, תעבור לצבי, צביקה. אחר כך בוא נראה אותך, תנסה עם צ'יטה ונראה לאן תגיע. מה אנחנו עושים? צחוק? טוב, בוא נלך על משהו אחר, שחייה. אלוף העולם בשחייה. הדג מסתכל, עושה חלק. אלוף העולם בשחייה. בוא תחרות איתי, עכשיו יצאתי מהביצה, בוא נראה אותך. מי יכול להשיג דג? גבר, שיבוא, אני רוצה לראות את השחיין הזה. בצלילה. בוא תעשה תחרות. תסתכל על משהו בתוך המים. אוקיי, בוא נלך על משהו אחר. בוא נלך בקפיצה מעץ לעץ, קפיצה לרוחב. תראה את הקופים, תעשי איתם תחרות. שהם יורדים ככה בעצים, בוא נראה אותך. אף ככה, כמוהם. מה, לעוף, לדעות? בוא נעשה את התחרות עם נשר, נראה אותך. נשר, נץ, בזים, בוא נראה אותך. הם יכולים לעמוד באוויר, הם תופסים משאבי רוח חמים, אתם יודעים? וזה מגביה אותם, הוא לא צריך כלום, הוא דואה. הוא יכול שעות על גבי שעות לדעות. הוא מסתכל מלמעלה, אבסוט על החיים שלו. כיף לו, אבסוט. יכול לעשות את התחרות? בוא, היאבקות. אתה רוצה להתחיל ישר עם דוב? אפשר להתחיל מהקטנים. רבותיי, מי שיכול להיאבק עם דוב, הורדת ידיים תעשה עם דוב. הוא יוריד לך, הוא יעשה הורדת ידיים, הוא יוריד לך את היד, היד שלך ביד שלו. יש דבר כזה שמי שיכול להתעסק עם דוב בחלומות בלילה. אני הלכתי רחוק, הגעתי יד לדוב, גורילות, קופים, אתם יודעים איזה כוח יש להם? אתם יודעים, נתנאל הגבוה, אתם מכירים את נתנאל, השם ישמור אותו, הוא סיפר לי שהוא ראה סרטון של מטפסי הרים. שיש להם תרמיל על הגב עם שתי מקלות, בקושי הם עולים. פתאום הם רואים דוב גריזלי, עולה במעלה ההר, רץ, רץ, ויש לו בפה, ויש לו בפה, תאו, ששוקל איזה 1.5 טון. והוא רץ איתו כאילו, הוא רץ במעלה ההר, כאילו מסתלבט עליהם. תעלו, תעלו עם התרמיל, זה, תוך שניהו בקצה ההר, והוא, אנחנו מטפסי הרים. אתה מטפס הרים, אתה יודע לטפס על הרים, בוא תראה איך החמור עולה על ההר, בוא תראה השפן עולה על ההר, בוא תראה שפני סלע, תראה, זאת, הם למעלה, ראיתם פעם, מישהו בכם פעם ראה איך עיזים עולים על הרים? הם אלופי עולם. הם מטפסים בצורה מטורפת. טק, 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 הם יודעים שעושים את הרגליים. ראיתם פעם צבעים על צלע של ער, אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נעוד מה, אתה נופל ומתרסק. לא נופל ולא מתרסק, ודוף להציב את הרגליים שלו בדיוק. אתה במקומו לומד שם שנייה. אני שואל, יש משהו שהאדם יכול לעשות תחרות עם בעלי חיים? שחייה בחלומות בלילה. אלוף העולם בשחייה. כל הדגים מסתלבטים, אומרים, תראה, זה אלוף עולם בשחייה כאלה. בצלילה, באכילה, אפשר לעשות תחרות עם מישהו. מה? ספר לי. בלעוף, חלומות בלילה. בלקפוץ מעץ לעץ. נמצאנו למדים, רבותיי, שכל מה שלא תעשה, תמיד בעלי החיים ינצחו אותך. מה שאתם רוצים, ננסו לחשוב מה שאתם רוצים. יש רק דבר אחד שאדם יכול להיות מעל בעלי החיים. לבד הנשמה, התורה, שיהיה תדעת דין דין לחשבון. מותר האדם מן הבהמה עין כי הכל עוול. מה האדם מעל הבהמה עין? הראשי תיבות של עין אומר הרב חידה, אמירה, ידיעה, נשמה.
אמירה זה הדיבור, בעל חיים לא יודע לדבר, תוקי יודע לדבר, תוקי לא יודע לדבר, תוקי יודע לחכות קולות. יכול לעשות לך את המגניה של הפלאפון שלך אחד על אחד, ואתה חושב שזה טלפון. תורף, תבח שמו לעד לא חיסר בו, נמוק לו. הוא יכול להגיד, בוקר טוב, בוקר, הוא באמת מבין מה הוא אומר, הוא יודע מה זה בוקר טוב. מה זה יודע לדבר? מה נשמע? ברוך השם, לאן אתה הולך? לא יודע, נראה מה יהיה. הוא יכול לנהל לך שיחה, תגיד, זה בבל תמוך, זה נקל לדבר? הוא לא מדבר, הוא חכה על קולות. אז אין בעל חיים שיודע לדבר. היחידי שיודע לדבר, והיא אדם לנפש חייל ורוח ממללה, היחידי בעולם שקיבל כוח דיבור זה אנחנו. אז אמירה, זה הדיבור, ידיעה, זה המחשבה והחוכמה שבאדם. אין לך חיות חכמות? לא, אין בעלי חיים חכמים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? חוכמה יש בחיים, נכון? יש בהם חוכמה מוטבעת, שזה נקרא רובוטיקה. זה נקרא משהו שהם, שאצלהם, איך זה נקרא? זה חלק מהמהות שלו. ברח לי השם. זה אינסטינקט, אינסטינקט שלהם. הוא לא חושב. הדבורה חושבת לפני שהיא עושה את המשושים. זה אוטומטי, זה לא חושב יותר מדי. חתול הולך באמת ללמוד אצל אמא שלו שצריך לחפור בשביל לחסות את הצואה שלו, צריך לעשות בור. הוא נולד עם זה. גם אם הוא יגדל לבד, הוא לא יראה אף חתול, הוא יעשה את זה לבד. כל בעל חיים שתראה אותו, יש בעלי חיים, כלבים וכולי, אומרים כלב חכם. אין כלב חכם, קח אותו לאוניברסיטה. מה זה כלב חכם? יש כלב שאולי שהאינסטינקטים שלו יותר מחודדים מאחרים. בסדר. הוא יותר מחודד. אוקיי, חכם. אין חוכמה בבעלי חיים, לא לבלבל את המוח. אין חוכמה, אין מחשבה. הוא לא יודע לחשוב, הוא לא יודע שום דבר. יש לו אינסטינקטים מחודדים לשמור על הילדים שלו ולגדל את הילדים שלו מה שאתה רוצה, כל מה שאתה רואה זה הכל אינסטינקט. כן, זה נמלה אף פעם לא למדה בבית ספר במעץ, איך לחפור בור ולבנות בית. היא לא למדה שום דבר, היא נולדה עם זה והיא יודעת את זה מעצמה. הכל מדויק אצלם כי זה הטבעה. מה זה טבע? מלשון הטבעה. לקחתי עכשיו טבעת, כמו שהגמרא אומרת, טבעת שיש עליה חותם. יש לי פעם בזמנם, איך היו חותמים? היו חותמים כמונו. היה לו טבעת, והטבעת, פה בטבעת הייתה בליטה, למשל של קטר. ופה היה שעבה. הוא היה עושה ככה. כשאני מכניס את הטבעת בתוך, מה יוצא בפנים? נהיה הטבעה, נהיה בקע, שזה מראה את הסימן שהיה לי בטבעת. זה נקרא חותם. זה נקרא הטבעה. השם יטביע בתוך הבריאה, הוא יטביע בתוך בעל החיים, טבע, מולד, שהוא ככה יתנהג. הסוס יהיה לו דפוסי התנהגות X, והחמור יש לו דפוסי התנהגות Y. תראה, חמור הוא מאוד מאוד עקשן, מאוד עקשן, והאנשים ממש בקטע לא יפה יצא לחמור שם רע. חמור זה נהיה שם של משהו רע, משהו דפוק. טעות, תדעו לכם רבותיי, בעל אחד הבעלי חיים החכמים ביותר שיש זה חמור. בגלל זה הוא עקשן, כי הוא מבין מה הוא רוצה. הוא מבין טוב מאוד מה הוא רוצה. חמור יודע להציב את רגליו בצורה מדויקת לטיפוס הרים. סוס לא יודע טוב. סוס לרכב איתו על הרים זה סכנה. חמור, עלה, עד פחד. הוא יודע בדיוק איפה להציב את הרגל שלו בצורה הכי מדויקת שיכולה להיות. בעל חיים מאוד חכם, בעל חיים של עבודה, והוא לא עצלן בכלל. אין עצלות בחמור. אבל עוד הפעם, כל בעל חיים יש לו את התכונות המולדות שלו. תכונות מולדות, מה השם שם בו, זה מה יש בו. זה יקרא קוקוריקו, כי השם יטביע בו, ליצור קוקוריקו. הנקבה לא תצא קוקוריקו, תעשה בק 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 בק, תעשה בק בק. כל אחד יעשה את הקולות שהשם יטביע בו. הכלב ינבח, והחמור ינער, והצוס יצהל, וכל אחד בקולו הוא, גם אפילו בתגובות שלהם. זה כל אחד תגובה אחרת, וכל אחד עניין אחר, וכל אחד כיוון אחר. כל אחד בדיוק למה שהוא נועד. בול, לא פחות ולא יותר. אבל אתה אדם. עין, אמירה, דבר זה רק אתה. ידיעה, שכל זה רק אתה. נשמה, רק לבני אדם. אין נשמה לבעלי החיים, אלא נפש בימית בלבד. ומותר האדם מן הבהמה עין. דע לך, מה שאתה יכול להיות מעל בעלי החיים, זה לא בכוח, ולא בחיל, כי אם ברוכי אמר השם צבאות. דע לך, הרוח שלך. הרוח שלך שהיא רוח שדוחפת אותך קדימה, לעשות מעשים טובים, באמת להשלים את הבריאה, כמו שאמרנו, להשלים את הבריאה. הבריאה היא נולדה חסרה, ואתה נולדת להשלים אותה. יש כאלה לא רק שהם לא משלימים את הבריאה, הם מקלקלים אותה. כבר אמרנו, מה שחז"ל אומרים,
שכשברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, העביר אותו על כל אל הנה גן עדן ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. פעם שאלתי שאלה, תגיד לי, זה ככה, זה יפה? בנו של עולם. תראו לעצמכם, בא אליך הביתה מישהו, שרון, הגיע לך עכשיו אורח, איכשהו נכנס אליך, בא לעשות לך שבת, אתה לוקח אותו, אתה אומר, נכבלה, אל תיגע במזלון, אל תיגע בשולחן, זה יקר, זה הספה הזאת, עלתה לי 50,000, מה הוא יגיד לך? תודה, נשמה, ביי, ככה מקבלים אורח. איך שבא האדם הראשון, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? איך שהוא בא לעולם, מסכן, תן דעת, אתה רואה את כל היופי הזה, אל תקלקל. רק הגעתי לפה, אסביר פניך לתייר, מה אין מה לדבר איתי רק זה? כי תדע לך דבר אחד, אם אתה לא תשלים את העולם, אתה תהרוס אותו. האדם, רבותיי, אם יש בעולם קלקולים, זה רק בני אדם. הטבע מושלם. אין דבר כזה בעל חיים בסכנת הכחדה לפי המציאות של הטבע. מה שהשם ברא אותו, יש איזון. יש עכברים, יש חתולים, זה יאכל את זה, תמיד יש עכברים וחתולים, אבל באיזון מוחלט. יש עטלפים, יש עטלפים, יש את אותם שרצים שהם צריכים לאכול, הוא יאכל אותם. יש את הזיקיות, היא תאכל את הזבובים, יהיה איזון. ברגע שהאדם בא ומפר את האיזון, הורס את העולם. תראו, אנשים כריתת עצים היום, שהייתה בעולם, גרמה לשינוי של כל האקלים, אתם יודעים את זה? כל האקלים בעולם שאתם רואים שנדפק היום, זה כתוצאה מכריתת עצים שהיה אסור לקרות ביערות. הרסו את העולם. מה שאתם רואים בים, מלא דגה מתה, וסוגים של דגים שנכחדו, בגלל שפחים ששופכים לים. אדם הורס את הבריאה, בעלי חיים שנכחדו, יש כאלה שנכחדו, ויש כאלה בסכנת הכחדה. דובי הפנדה בסכנת הכחדה היום, טיגריסים בסכנת הכחדה. למה? אנשים צדים אותם בשביל האורות שלהם, כן, זה הולך ונעלם. אם אתה לא תקלקל, בחיים לא יהיה חסר מין אחד בבריאה. הכל מדויק, בול, בדיוק מוחלט. אני אתן לכם דוגמה הכי פשוטה בעולם, רבותיי, תחשבו על זה. כמה לוויתנים יש בים? אחד, שתיים, שלוש, מאות, עשרות, אלפים. מה לוויתן אוכל? מה, כזית, קבצה? בואי נעשה לוויתן, אתה יודע איזה גודל גוף, יש לוויתן של 30 מטר. העורקים שלו יכולים לנסוע בתוכו מסעיות. אני ראיתי פעם, הראו תמונה של לב של לוויתן, בן אדם עומד ליד זה, זה נראה כמו בן אדם, זה נראה כמו גמד. אתם יודעים איזה גודל? הלב שלו, הריאות, אימאלה. אתם יודעים מה זה, זה קומפרסור מטורף יש לדבר הזה, זה פוף, הוא מוציא את כל האוויר הזה. יש לו קומפרסור אדיר, שהוא רוצה, שהוא רוצה לתפוס דגים, אז הוא, איך שהוא עושה להם סיבובים עם הרוח שלו. אז אותו לוויתן, רבותיי, כמה אוכל ביום? טון דגים. להקות. יש לוויתן מזיפות, ויש לוויתן מזיפות, יש לו רק פסים כאלה, חוטים בגרון, ויש כאלה שיש להם ממש שיניים. רבותיי, לוויתן כזה בא, צריך לאכול טון דגים, הוא צריך למצוא להקה. צריך לבחור גם איזה להקה הוא רוצה, להקה תעוד, להקה, הוא מחפש איזה להקה, רוצה להקה תימנית, מחפש. ראה להקה, זה הארוחה שלו. אתם חושבים, אם זה דגים, זה להקות בדרך כלל, זה דגים קטנים. כמה דגים צריכים להיות בטון? בוא נאמר שכל דג שוקל קילו. בוא נלך על גדול. זה 1,000 דגים. 1,000 דגים, רבותיו, הוא יורד למטה, הוא עולה למעלה, מנפח את הריאות שלו אוויר, יורד למטה, מתחת ללהקה, הם לא חשים סכנה מפניו, הוא מוציא לחץ אל אוויר, הלחץ אל האוויר גורם למערבולת, הדגים מסתובבים, מקבלים סחחורת, הוא הולך אחורה, פותח את הפה, בולע את כולם. כמה לוויתנים כאלה יש בים? כמה דגים קטנים להיכלים? לא רק על ידי הלוויתן, לוויתנים, קרשים וכו'. איך בכל זאת כל המינים של הדגים הקטנים לא נכחדים? יש כאן בעל הבית שבראת העולם עם איזון מדויק. כמה דגים יוולדו, כמה יאכלו, וכמה יישארו. אבל תמיד יש. אתם יודעים איזה גודל את זה, הים גדול רוחב ידיים, ראש חודש היום היה, ברכי נפשי, זה הים גדול רוחב ידיים. שם חיות, איך כתוב שם? לזה אדם חיו ידיים, שם רמז ואין מספר חיות קטנות עם גדלות. אין סוף, אין סוף. הגמרא אומרת, כל מה שיש ביבשה, יש בים. אין בעל חיים שיש ביבשה. סוס ים, סוס ים. חמור ים, חמור ים. פרת ים, פרת... מה פרה, פרה ביבשה, פרה בים. יש בעל חיים אחד שאין אותו במים. מי זה? החולדה, שנאמר, האזינו כל יושבי חלד, חולדה רק פה... העולם מושלם, אל תקלקל אותו. תתקן, בן אדם, אתה נולדת לתקן. לפחות אם אתה לא מתקן, אל תהרוס. שמור על הצביון, אל תקלקל. תעשה שכאלה אומרים, תעשה טובה, אל תעזור ואל תפריע. העזרה שלך זה שלא תפריע, תעשה טובה. אבל מה אני יכול לעזור? פשוט אל תפריע, לך מפה. קח דרגיים שלך, לך. עד שגיע את המוח, רק לך. אנחנו צריכים שקט, זה העזרה הכי גדולה. הרבה פעמים הילדים באים להורים, מה אני יכול לעזור? עשה טובה, שב בחדר, צחק, זה העזרה הכי גדולה שלך. שב, אתה תבוא, תשגע אותי. לך,
לך, שב שם, התכבד ושב במקומך. לפחות לא לקלקל. אם אני לא משלים. רבותיי, שלמות האדם צריכה להיות שיבין, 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 נולדתי חסר, ואני צריך להשלים את עצמי. לא רק את עצמי, את חברי. לא רק את חברי, את הבריאה, בריאה כולה. אתה נולדת לתקן, אתה לא נולדת להרוס. ולכן, רבותיי, פרעה הרשע היה טיפש. לא היה לו שכל. היה לו הרבה שכל. אבל אתם יודעים, היה הרבה שכל. יש הרבה אנשים שלהם הרבה שכל. אבל איך אומר הפסוק? חכמים הם על הערה ולטיב לא ידעו. הוא לוקח את השכל שלו רק משתמש בו איך להרוס את העולם. לא איך להשלים את העולם. אני תמיד אומר, תראה זוגות שמתגרשים. אתם יודעים כמה כסף הם שופכים על, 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 על עורכי דין ועל משפטים? יש מצבים של אין ברירה, אין ברירה, אבל יש מצבים שהם יכולו להסתדר, אבל לא. אני אומר, רבותיי, אם אדם היה מוכן לבזבז את הכסף שהוא מבזבז על גירושין, לבזבז אותו על בניית ביתו, כמו שהוא מוכן לבזבז על ערס ביתו, וואו, העולם שלנו היה נראה אחרת. העולם שלנו היה נראה אחרת. על ערס אנשים משלמים הרבה כסף. תראו כמה כסף אנשים משלמים על פצצות, על זה, רק, אני אקרא אותו, תן לי. כמה עולה הפצצה? 2 מיליון, תביא, תביא, אני אקרא לשבור אותו. יש יצר של נקמה, יצר של הרס. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לרסן את עצמנו ולהגיע למצב שאני רוצה לתקן את הבריאה, אבל לא להרוס אותה. פרעה היה טיפש, היה חכם גדול, חכם מאוד גדול, אבל היה טיפש מבחינת המציאות שלו, שהוא משתמש בשכל שלו רק איך להרוס. במקום לקחת את עם ישראל ולבנות איתם משהו טוב, הוא היה נותן להם לבנות והיה הורס, בונה והורס, בונה והורס, למה לשבור את רוחם? אבל כשהם יצאו ממנו, מה אומר המדרש, והיה בשלח פרעה את העם. אה? פרשת בו, בשלח שבוע הבא. מה יש שם? והיה בשלח פרעה את העם, אומר המדרש, מה זה ויהי? וואי, וואי, היה צועק פרעה. וואי שכך הוצאתי מתחת ידי. יש לי נראות המדגלים, בואי נראה איזה עם חכם. למה לא השתמש איתם לטובה? כל הזמן הייתי עוד רק הורס, הייתי יכול לעשות את כל מצרים גן עדן עם, עם השכל של היהודים האלה. אבל הוא השתמש עם זה לרוע, רק לקלקל ולהרוס. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שאנחנו נזכה באמת רבותיי ללכת בדרכי התורה והמצוות, באמת להתחזק ולהבין את המהות, את המטרה שיש לנו בחיים האלה. המטרה האמיתית, להשלים את הבריאה. אני משלים אותך, אתה משלים אותי, ומקבלים דן מן דן. מיני ומינך יתכנס אלה, על ידי ועל ידך יתכנס שמו של הקדוש ברוך הוא. העולם יעזור לדבר כמו שמו שנזכה באמת להתחזק בתורה ויראת שמיים תורה, אמן כן יהי רצון.